עכשיו זה פעם שנייה שאני פה בחצי שנה עוד מעט. מפונה. כן. מתי הבנת שצריך לתפוס את הרגליים ולעוף? ברחנו באיזה 4? כשיצאנו, אז אמרנו, אוקיי, או לצאת למחבלים, או לחכות להעביר פה את הלילה. אמרנו, נצא למחבלים. וואו. כאילו, אחת ההחלטות ההזויות של החיים זה היה. כאילו, הייתי כבר בבית פעם אחת, אבל לא הייתי בכל האזור הזה של כביש 232, שבדרך כלל אנחנו מטיילים פה שבת, וזה כל כך שונה מהמקום שאני מפונה אליו. כאילו, אני בכיכר רבין כבר כמה חודשים, אז כאילו, לראות את זה, זה כזה בדיוק הסיבה שעברתי לפה, ואיפה שהתפניתי אליו זה בדיוק מה שברחתי ממנו. ונוף, כאילו, זה מה שחלמתי עליו כשדמיינתי שאנחנו נגור פה, ומה שאני מקווה שנחזור אליו. במקום שאני גר, הכל נהדר, פה אני נשאר, מרימים לחיים, הכל בידי שמיים, תן לי פעמיים. במקום שאני גר, זכינו במדליה מזהב, בריצה לחדרים מבטון, אלופי עולם במציאת פתרון, למרחק קצר, הסיפור הזה הוא מרתון. במקום שאני גר, ראיתי שלט של צבע טרי על דלת מקלט פצוע, וראש המועצה ביקש שנצייר כלניות לצבע אדום. מישהו אמר שזה צבוע במקום שאני גר, הכלבים רוצים לשום מקום בשיא המהירות. מצפירת הזיכרון, זיקוקי העצמאות, אזעקות הלא למות, ארטילריית תותחנים, בום. הטעם של החופש מנגנג את האפים הרטובים, העיניים פעורות בהפתעה, והעלים העייפים ומבינים איך לא עצרה אותם חומה או רצועה. במקום שאני גר, היונה מייבשת, הדף הרב, בעלה של זית, העיניים אדומות, השפתיים יבשות, ובחוץ המבול, אז היא לוקחת את הזמן. בינתיים, יושבת עם עורב על הגדר, מערבבת את הזית עם הווינסטון לייט, קופסת סיגרות אפורה. ילד, האפור הזה, פעם הוא היה כחול לבן. במקום שאני גר, יום כן יום לא, הכל נהדר, יום כן יום לא, פה אני נשאר, יום כן יום לא, יום כן יום לא, מרימים לחיים, יום כן יום לא, הכל בידי שמיים, יום כן יום לא, תן לי פעמיים, יום כן יום לא, יום כן יום לא. במקום שאני גרה, מי שבא ראשון הרוויח, מי שבא אחרי זניח, יאללה קפלו, צאו מהלופ, זו מדינה מערבית או ציונית או ערבית, זו תחנה סופית. עד שהתרגלתי, השתנה פה בקצב מהיר. במקולת כבר לא רשמים, אומרים, it is what it is. מחתימים את השכונה, עושים לנו בברלי הילס. ואנחנו עם אחד רק שמתחילים להפגיז. את כל המפעלים בעיר קנו הסינים. זוכרת שעבדו שם כמו חבורת סרדינים, את השבת מעבירים בפרדסת הפוזים. חוזרים הביתה בלי רגשות אשם. כיסים מפוצצים, היום יש שם 100 מגדלים. היום שוק של תפוזים עושה לי צרבת. אולי זו נקמה מתוקה של הטבע. או קרמה איזה ביג שלמדה ביואל גבע. לחבר'ה בשכונה שעזרו לבריתו עם הקניות. ודווקא עליהם תמיד קפצו הניידות, היום צוחקים על המנתי שסגרו את הדתות. במקום על ספסלים, יושבים על מניות, נוהגת בקאיה ברחובות. שלחתי בתוך של השפלה ועוד שואפת, זוכרת ימים שהתפללתי שורבים מעל הראש, התחלפו לפרפרים בבטן רס. במקום שאני גר, יום כן יום לא, הכל נהדר, יום כן יום לא, פה אני נשאר, יום כן יום לא, יום כן יום לא, מרימים לחיים, יום כן יום לא, עוד בידי שמיים, יום כן יום לא, תן לי פעמיים, יום כן יום לא, יום כן יום לא. במקום שאני גר, חשבתי לברוח כל כך הרבה עד שהבנתי שכבר אין ממש לאן. כן, הזמן עובר הרבה פחות מהר, אני חוזר כשאני רוצה לזוז לאט. במקום שאני גר, יש ילדים קטנים שלא מזמן ראיתי משחקים במזרקה, וזה מחזיר אותי לפעם. זה לא בדיוק המקום בו גדלתי, אבל איכשהו זה תמיד מזכיר לי בית. במקום שאני גר, הרוח מבקשת שנבין שהיא בדרך. היא בפקק של בניינים, היא בסוף תבוא, לא לדאוג, רוב הזמן זה כמו לישון בערך. הרבה הלכו רחוק, ודווקא לכל אלה שגרים קרוב, יש בסוף הכי הרבה ביקורת. כן, זה 8:30 כיבוי אורות, 9 מסכים בשביל תקשורת, במקום שאני גר, אין שום עליות וירידות, אולי זה למה פה כולם עומדים. יום אחד תלך לישון ותתעורך בתוך מפעל, הרי בזה בסוף כולם עובדים. במקום שאני גר, אמא שלי אומרת לי תחסוך, ברדיף לקנות בית משלך. כן. אני כבר לא נמצא כל כך הרבה, ואם נשארתי זה בשביל המשפחה.